Ruajot HaKodesh Bet Amud Shin Ayin Hey Juan Ma Shin Ayin Shin Ayin Shin Ayin Anachon יסוד העולם. אנחנו לומדים פה על החיות העולמית. אז יש יסוד עולם. חיות העולמית היא יסוד העולם. צדיק יסוד עולם, צדיק אתה וכו', צדיק יסוד עולם, ריבונו של עולם, הוא גם צדיק יסוד עולם, צדיק בכל הדורות, אומר ועושה גוזר ובגר, הקדוש ברוך הוא צדיק יסוד עולם. איך הקדוש ברוך הוא יסוד עולם, איך הוא מחזיק את העולם, כמו שהרמב״ם כותב בהתחלת משנה תורה, הקדוש ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים מן הנמצאים מן המיתה תימצאו, ואם יעלה על הדעת שלא יכול להמציא את כל הנמצאים וכל הנמצאים לא יכול להימצא, על ידי הרצון העולמי, נאמר בכל. פה הרצון העולמי. הרצון העולמי, החיות העולמית, ליתר דיוק, החיות האלוקית העולמית, היא יסוד העולם. על ידי הרצון העולמי. אדם יש לו רצון. אדם פרטי, על ידי הרצון, הוא עושה כל מיני דברים. הוא אפילו מתקיים. אם אין לו רצון לחיות, הוא נותן לעצמו להתנוון ולהימחות. כמו שיש לאדם רצון, יש רצון עולמי. יכול להיות שיש גם רצון האומה, אבל יש רצון עולמי. רצון עולמי שבא מהחיות העולמית, רצון קדוש, גדול וכו'. יש בהמשך שופנאוור, הרצון העיוור. לא, לא. זה לא רצון עיוור. זה רצון אמיתי, עליון. קדוש וכו'. הרצון העולמי המחולל את החפצים כולם, את כל הרצונות, רצון שלי, רצון שלך, הרצון של האומה, המשביע לכל חי רצון, הוא נותן לי רצון, נותן לי מתנה רצון. הוא מחולל כל הרצונות, תורם כל הנסודות, נותן כל הרצונות. כל הרצונות הם ניצוץ של הרצון העולמי. כמו שהרמב"ם יגיד שהשכל שלי הוא ניצוץ של השכל הפועל. השכל עולמי, יש שכל עולמי, יש רצון עולמי. במקורות עמוד תר"ד, הרצון העולמי הוא יסוד עולם, צדיק עליון, הארץ על מה עומדת, על עמוד אחד, וצדיק שמו. פה מדובר הקדוש ברוך הוא, שהוא נקרא צדיק. עיין פרדס, שובת רבי גאון, שערי אורה, שערבה, צדיק יסוד עולם.
מה שנקרא מידת היסוד. יש הרבה מידות, תקדוש ברוך הוא, 10 מידות, מידת היסוד. מידת היסוד היא גם נקראת מידת הצדיק. כמו שהצדיק פה בעולם, הצדיק מחיה את העולם, עוזר לאנשים, היש בעץ, עץ צדיק, המגן על הדור. אז יש צדיק פה, צדיק שם, הקדוש ברוך הוא צדיק בכל הדורות. הוא צדיקו של עולם, הוא היסוד של כל העולם, הממלא כל נשמה בטל חיים. כל נשמה היא מלאה חיים, חיים, תשוקה, להתעלות, רצון, להתעלות, זרימה פנימית, עצומה, אדירה. זה הסיכום. הפרק הזה הוא הסיכום של כל הפרקים הקודמים של נשמת העולם, והוא מעבר לפרק הבא, חזיון החיים בעתיד. ככה הנזיר תמיד סיכם, שהפרק האחרון הוא סיכום כל מה שהיה ומעבר למה שהיה. אז הוא ממלא כל הנשמה בטל חיים, טל של תחייה. השם נתן תורה, כל עם ישראל מת, אז בשביל מה? הביא טל של תחייה. טל דק אל דק, מטפטף טפטי, הוא נותן תחייה. הגויה נשחת את כל החיים. החיים לא שוקים, לא מדברים, אבל כן מדברים, זמנים. אבל בחשבון ארוך, זורע צדקות, מצליח ראשון, בורא נפלאות, וכן. יש טל החיים. הגויים משחת כל החיים, המקבל שיפת אור מכל המקורות העליונים מזילי החיים, הוא מופיע על כל אור בחיים. הרצון העולמי, הוא מקבל חיים, אור, ממה שיש למעלה מהרצון העולמי, והוא משפיע למה שיש מטל הרצון העולמי. הוא מסכם את הכל. כמו מידת היסוד שבאדם, שאדם בעבר הברית יש תא זרע שמסכן את כל האדם. כל האדם רשום בתא הזה. בכרומוזום, עם הגן, אם לא יודע מה, רשום. והתא הזה, אחר כך, הוא יוצר חיים. הוא סיכום של כל החיים של האדם. מעביר הלאה, יוצר חיים. אותו דבר היסוד עולם, שזה רצון העולם. הרצון שלי, אני מסכם בתוכו כל מה שיש בי, והוא אחר כך משפיע ופועל. המקבל שיפת אור מכל המקורות העליונים ועליו מזילי החיים, הוא מופיע למטה על כל אור וחיים. המרעיף טל חיים על התכונה העולמית כולה. כל מבנה ההוויה מלא חיים. כשאדם מלא חיים, ראינו גם חלים, גם בעל חיים, גם צמח. נכון. הדומם כבר יותר קשה לו. אבל זה קיים. גם בדומם זה קיים. כך אומר אריזה.
ככה מביא הרב קוק במאמר הגנה על הרמב״ם מפני הרב זאב יעבץ, במאמר הראייה, מאמר שנקרא מאמר מיוחד על הרמב״ם. מה? יש לו שני מאמרים על הרמב״ם. מה? יש לו שני מאמרים על הרמב״ם. יש מאמר שנקרא הרמב״ם. מה? שתי שמות, כן, תגיד. אז הוא תקף אותו. כשהרמב״ם הביא את דברי אריסטו, או לא אריסטו, לא משנה. הרמב״ם אמר שיש כוח חיים בכל. זה לא נכון. הדומה מומה. הוא לא זז. אומר הרמב״ם, אומר הרמב״ם. כן, למה? לאחדותו של הרמב״ם מאמר מיוחד. מה עמוד 110? ומה שמשיג הרב המחבר על רבנו, על מה שהחליט שהגלגל הוא בל נפש. הגלגל הוא בל נפש. אגב, הגלגל לא קיים, יש דברים מדעיים. אבל העיקרון ברור. הנה מה שטוען עליו מצד סברה פילוסופית. לא לנו העסק להמליץ בזה לרבנו. מי לא יודע אם נמצא אדם בעל שכל ישר שיוכל לגזור החלטה ודאית שאין שם סיבה רצונית, חיה, שכלית, בכל התנועות הקוסמיות גם אתה. החיות הולכת. הרצון הולכת. איך אתה יודע ש... אחרי שנמצא גם כן כוח המושך הכללי, גילו את הגרביטציה, שהרינו מוצאים בחיים בכל פינות ונושבונים. עם המחלות כולן הולכות ומתבהרות שהן באות על ידי יצורים שיש בהם חיים. מדוע לא יהיו העלילות הגדולות שבכל היש תוצאות של כוחות שהחיים צפונים בהם? אומנם הדברים הללו הם נושאים פילוסופיים, תיאוריים. אבל מה שבא הרב המחבר להתלונן לרבינו בשם התורה, כאילו הדעה הזאת שהגלגלים הם עוצרים בכוחם כאוצרות של חיים ונגד התורה, זאת היא ממש שימת אור לחושך. אני לא יודע שפשוטן של פילים ושל מטבעות הברכות ודברים מדרשי חז"ל כולם כאחד מדברי מורים כדבר הרמב"ם שסיבות חיות, מלאכים או זכלים נבדלים הנם הכוחות המינים ורצון השם יתברך את כל התנועות הקוסמיות הוצאו השמיים לך משתחררים. אותו דבר שיש כאן. אבל פה זה בוויכוח. אז זה יותר קל להבין. זה ויכוח. הבנו. אז זה עמוד 110. מה? מה אמרי? 110. מעריף תל חיים, התכונה העולמית כולה, אל תבנית כל. הוא יסוד עולם. צדיק עליון. הקדוש ברוך הוא, צדיק עליון. אמו אור זרוע. אור זרוע צדיק. ושמחת ישראל, אור זרוע צדיק וישראל ושמחה.
מופיעו בכל אדם כבודו בתוכנת ההוויה של העולמים כולם. מי מופיע? הרצון העולמי. אין תכלית לשמחת לב עונג נפש, כי הכל מלא חיים, הכל מתקדם, הכל עולה, הכל שמח. אשר ימלאו חדרי חדרים של כל עולמי עד, מרום וזעם מגדולת גודלם עד שפל חולשתם וקטנות קטנם. יש חיות עולמית גם במלאכים איך הוא אמר? ספירות, גלגלים שלא קיימים, וגם בחיידקים. אשרי אדם עוזבה, אשרי שותה ממאיי אדני, בלכתו בדרך צדיקים, ובדרכו באור תורה, וזיו חוכמה, ויפת צדק ומישרים, וכונן לבנות, לייסד ולשחרר פאר כל צבי, והדר כל צבי תפאר. אשרי אדם שמבין את זה, פאר כל צבי, צבי הכוונה פה, רצון, השתוקקות, כמו בארמית, צבי. אשרי אדם שחש בתוכו את הרצון העולמי, את יסוד עולם, את צדיק יסוד עולם, והוא בעצמו הולך בדרך צדיקים של צדיק יסוד עולם. הוא מביא חיות בכל העולם. זה הסיכום של כל החטיבה הזאת של החלק השני של החיות האלוקית העולמית, נשמת העולם. תקרא לזה נשמת העולם, תקרא לזה החיות האלוקית העולמית, תקרא לזה הרצון העולמי, תקרא לזה יסוד. עכשיו חיים עד העולם. צדיק למעלה. האור שזרוע לצדיק, צדיקות של עולם, הוא האור הזה, הוא אור שמח. הוא מביא שמחה בעולם. מה שאומר אחר כך, שמחת לב, עונג נפש, ימלאו חדרי חדרים וכו'. הוא לא נכנס פה לפרטים, מי יותר גבוה. הוא אומר שהאור של הצדיק הוא אור שמח. אין קץ לששון, אין תכלית לשמחה. חיים עד העולם. עכשיו אנחנו מדברים איך החיים האלה פועלים לא רק בהווה, אלא בעתיד. חזיון החיים והעתיד מכין עתיד נפלא, עצום. לא רק הוא מחיה את ההווה סטטי, אלא הוא פועל. רואים אנו את ההוויה ברוחניותה, רוחניותה, החיות העולמית, את החיים הפנימיים, איך הם פועלים, איך הם הולכים ומתהווים, את הנשמה המתגלה בחיים, הוא מדבר, איך היא עומדת ואילומה, איך נשמות הבנים כלולות ומכונסות ואבות, ועודם גמים וקטנותם, איך הנשמות העתידות עומדות בצביונם בעתיד, בכללו, בשלל צבעיו הנהדרים, כמו חי ניצב לעינינו, אין חזיון זה מקסם שווא, כזב, אלא ציפייה. זה העתיד. העתיד הגדול, העצום, שגנוז בהווה, שגנוז בחיות העולמית. סוד עליית העולמות. העולמות עולים. כל הזמן עולים.
עד שיגיעו לדברים, למדרגות עליונות עצומות. העולם כל הזמן עולה. רואים אנו. כלומר, אם רואים אנו, אם נפשו עיניים, רואים אנו את ההוויה ברוחניותה, את החיים הפנימיים, את החיות העולמית, איך הם פועלים, נקודה, או פסיק, איך הם הולכים זה רעיון שהגויים תפסו. דרווין, במובן הביולוגי, מדעי, זה לא מעניין אותו החיות העולמית, זה לא יודע באיזה עולם. לא יודע, כופר, אפיקורוס, אבל הוא מתאר עולם שמתעלה. לא נגיד שמתעלה, שמתפתח. מיצורים קטנים, יצורים יותר משוחררים, יותר משוחררים. הוא מתאר. ככה זה קורה. דרווין. אבל זה מדע. זה לא אמונה. זה לא פילוסופיה. פילוסוף. ספנסר. רעיון הפילוסופי. מחשבי של אמונס. זה כבר יותר קרוב לנו. ברגסון, שמוזכר אחר כך, השם שלו באותיות קטנות בסוגריים, שמדבר על הדחף, יש דחף בעולם. איך הוא קרא לזה? הנף החיים. הנף חיים. משל לבן אדם, שירחץ, וירחץ, רץ, רץ, רץ. אלא כל אלה נחמדים מאוד. עוד אחד פילוסוף צרפתי, צרפתי נוצרי, לא מפרסם, תיאר דה שרון. בסדר, העולם מתקדם, אין אף חיים, אבל אתה לקחת כדור, דחפת את הכדור, בכוח עצום, והכדור מתגלגל, מתגלגל, שום דבר לא יעצור אותו עד אינסוף. אבל לאן? זה לא יודע. אנחנו יודעים לאן. זה ריבונו שלו. זה אין לה. הוא מזכיר את זה, לדבר על זה. שיפה מאוד, יפה מאוד, שדיבר על הנף החיים. כל העולם שואף, אבל זה כבר יפה, מה שהם אמרו, מגיע להם ציון, חמש וכולו. אמנם, רבי סעדיה גאון אומר, העולם יש לו התחלה, לכן יש לו סוף. הגיוני, יש לו סוף. הרב אומר לו. לעולם יש התחלה, אין לו סוף. תמיד הולך, הולך, הולך. אבל אם העולם הוא מוגבל, הוא לא מוגבל, הוא הגיוני. אם הוא מוגבל, יש לו סוף. זה הסברה של רבי סעדיה גאון. דבר מוגבל, מוגבל בזמן. נכון, אבל ריבונו של עולם הוא לא מוגבל. הוא יכול להכניס כוח בלתי מוגבל במוגבל. הוא יכול להכניס נצח בזמן. הרמב"ם, העולם תמיד יהיה. הארץ לעולם עומד.
ומתקדמת ומתקדמת ומתקדמת. אם כן, אווירון, מה שחי, מת. אריסטו, מה שחי מת, מה שלא חי לא מת. צמח הוא חי, הוא מת. אבן היא לא חיה, היא לא מת. לא נכון. מה שחי, מתחיל, נגמר. מה שלא חי, קיים. מודה אני לפניך, המלך, חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי וקיים. כמו ריבונו שלו. איפה הפסוק, דוד מלך ישראל, חי וקיים? זה לא פסוק. זה גמרא. כן, זה גמרא. כן, כן. קידוש החודש. אם כן, חזיון, אז פה אנחנו, כל הסדרה, חיים עד העולם. עד העולם הכוונה לעולם ולעולמי עולמים. זה לא ועבדו לעולם עד עולמו של יובל. זה עד העולם, עולמו ועולמי עולמים. ודאי, עבדו לעולם זה לא יכול להיות לעולם. זה בן אדם. איך הם? איך הם ידעו? לא יודע. יש לי בעיות אחרות בחיים. אפשר לדעת איך הם הגיעו למסקנות האלה. הגיעו. אני יודע מה. שיהיו בריאים. אולי ברקסון היה יהודי, הוא היה יהודי. יהודי לי שהוא רצה להתנצר. התחיל השואה, הוא לא התנצר. יש לי בעיות אחרות בחיים. מאיפה הם נקרו? מה נהה נמילה? אני אומר משהו, שואלים מה נהה נמילה. אבל פילוסוף, מה נהה נמילה? הנמילה מעצמו. אולי מדרווין. מה שדרווין אמר במדע, זה עזר להם בזה. אולי. מאיפה דרווין לקח? הוא היה איש מדע. טייל בכל העולם, ראה כל מיני דברים. אחת, אתה הקשית קושיה גדולה. אתה הקשית את הקושיה גדולה שהגותו מבוססת על ציון ביולוגי של ברקסטיין. הוא מקשה קושיות. הבעל מחבר. ברקסטיין אומר כי האינטואיציות הגדולות שמקדמות את המין האנושי בכללותו על ידי ההנף הם על ידי יחידי יחידים דוגמת נביאי ישראל. הוא מדבר על דילוגים אבולוציוניים, אבל בשכל אין דילוגים. אתה הקשית קושיה גדולה, שהגותו מבוססת על טיעון ביולוגי. אם כן, מה המשמעות שלה? מה שייך טיעון ביולוגי לתחום המטאפיזי? זו אכן קושיה גדולה. אולם ראשית נזכר את הקושיה שמרן הרב קוק מקשה עליו. אתה ברקסון מדבר על התפתחות. אולם התפתחות לאן? מה התכלית? לאן חודרת ההתפתחות? זה חזר, חסר אצלו. יש אנשים שסתם יש ריבונו של עולם שהוא טהור, נסגר, ואין לו שום הרגשת ריחוק. אולם יש להם כאלה שתקועים במקום, ואינם מתקדמים לעבר הרוחניות. ריבונו של עולם הוא השלם בתכלית השלמות, ואנו מרגישים הרגשת ריחוק, ניתוק ואפסיות. אנשים מסוג זה לא רואים את הכוח החי והתוסס ומתקדם במציאות. הם מאמינים שבסוף, הקדוש ברוך הוא יבוא, יעשה ניסים, ישנה הכל, אולם בפועל הם לא מרגישים את הקדוש ברוך הוא במציאות. כלומר, הקדוש ברוך הוא לא דוחף. אבל הוא אוהב אותנו, אז בסוף הוא יעשה איזה נס מן הקופסה. בעיה חמורה יותר היא הבעיה של ברקסון ושותפיו המעפילים החדשים.
הם דיברו על ההתקדמות של האנושים. כולם חסרה להם המגמה. לכאורה המחלוקת נגדם עם קודמיו היא המחלוקת הבסיסית בין האלאטים לבין הרקליטוס. האלאטים אמרו כי הכל קבוע ולא זז. הרקליטוס דיבר על כך שהכל זז ומשתנה. הרקליטוס אמר, נהר אף פעם לא שותים פעמיים מאותו נהר, כי הוא זז. זה קושי הלכתי. אתה צריך לברך על מה שיהיה לפניך. אתה רוצה לברך על המים של הנהר. כשגמרת לברך, זה כבר שם. אז איך אתה שותה? תשובה, ידענו מראש שזה זז. בעירה. אז אלאטים אומרים, הכל תקוע. זנון. איך אומרים? משל הצו. אכילס והצו. עד שאם אכילס מגיע לצו, הצו זז. עד שהוא זז, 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 זז. הוא לא יגיע אף פעם, אין תנועה. ובין הרקליטוס, הכל זז, הכל זז. האלאטים אמרו כי הכל קבוע ולא זז. הרקליטוס דיבר על כך שהכל זז ומשתנה. החיים זורמים לכל הכיוונים. אנו אומרים שאלו ואלו אומרים דברים נכונים. ריבונו של עולם מתגלה לפנינו בשלמות, קבוע ובהשתנות, במצב שלם וסטטי ובמצב דינמי. אלה סוגיות עמוקות של מקובלים. כלומר, הבסיס של דוקסון הוא נכון. הוא הכיר את התנועה והדינמיות. ולמרן הרב קוק טען כנגדו שהוא מחסיר ממד נוסף של הקבוע השלם במציאות. אריאל. כלומר, אם נחדד את הדברים שוב, הבעיה העיקרית שנובעת מתורת ההתפתחות הביולוגית היא קיום המוסר והמטאפיזיקה, כלומר, לאן חודרת ההתפתחות, כפי שמתאר פרופסור ברגמן במאמרו על ברקסון. תשובה, נכון. ואכן, בסוף ימיו הוא חזר בתשובה. ברקסון הבין שצריך להיות ממד נוסף בשיטתו, וכתב ספר שלם על מוסר ודת. הוא טוען שיש מוסר ודת ביולוגיים, שבטיים, כמו אצל נחיל נמלים. וכן, טוב, הקיצור, יש מדען צרפתי שעסק בתורת ההתפתחות. הוא לא כתב את השם, לא קלט, קיים ושרדן. הוא אמר שכאשר מדברים על התפתחות העולם, מי אמר שהוא מתפתח בכיוונים שאינם טובים? אולי הוא מתפתח בכיוון של רישה ושל חורבן? הוא ענה שכשיבוא זמן הגאולה, אל ירד מהשמיים ויציל את הכל באמצעות קטסטרופה. אמנם אולם אנו אומרים שיש דחיפה אלוקית כל הזמן כדובן. אמנם יש עליות ועדות, אולם ריבונו של עולם כל הזמן מפעיל את העולם. לפעמים, מתוך ההפך, מבינים יותר טוב. כך הרב קוק אומר, הוויה ברוחניותך, הם מבינים, פועלים, כל הזמן המילים, אני אומר, מה הוא רוצה לומר? הוא רוצה לומר, נגד השיטות האלה. מי אמר שיש כיוון? סטיבן הוקינג. מסביר את העולם, זה השואל, ללא אלו, ללא כיוון. טוב, הבנתם את העיקרון. ברקסון אמר, כי כשהיה צעיר, הלך בטבע וראה את הצמחים, וקיבל את ההברקה של הענף החיוני. הנה, זה המקור שלו. כתוב, יש דבר חי בכל דבר שתוסס ומושך אותו, עולם המדעי, עולם סטטי, וכל ניסוי מקבלים את אותן התוצאות. מדוע המים שלפנינו לא רותרים? הם רתחו אתמול, ולמטה הם לא רותרים. חוקי הטבע קבועים לא משתנים. זו גדולתם וחשיבותם. אולם בעולם של האדם, בעולם התודעה הפנימי, הכל חי תוסס ומשתנה. בזאת חזרנו לרקליטס, שאמר כי הכל זורם, אינך יכול להיכנס לאותו ענף במים, הוא תפס האינטואיציה, וזאת הוא עשה דבר גדול מאוד, וכן הלאה. טוב. מה? מי? לא, זה אני. איזה עמוד? ברקסון. לא זה ברקסון. 136. ספנסר אין לו פה, הוא לא זכה. תיאר דה שרדן גם לא זכה. כי לא רציתי להביא נוצרים. תיאר דה שרדן, אבל הרקליטוס יכול להיות.
Erachitos. Lo. Arabola et Banispar. Est-ce Nispar chez Nikra Furore et Tissa. Tataf Yazel et Tissa. Heraclitos. Chez notre ami Jimouchmo. Là, ma Kataf dit Bétissa. Ma? Ma? התנצלות המחבר. זה קטן, זה קטן גם 50 עמודים, פחות. התנצלות המחבר. בתשל"ט, אחרי עלייתו לשלטון של קומייני, נשלחתי פעמיים לאיראן לשליחות קצרה למען המדינה. לא יכולתי לקרוא ספרי קודש ברבים. אז לקחתי לי צידה לדרך. ספר פילוסופיה קטן בלועזי. עברתי עליו, סיכמתי לעצמי את הדברים, בלשון הפשוטה שלי, הוספתי לעצמי דברים שזכרתי, ומיוחד הערות ביקורתיות ומאשרות ממקור הקודש. זאת מבלי לציין מקורות, כי לא היו ספרים תחת ידי. לכן יש כאן דברים רבים לא שלמים או חסרים לחלוטין. לא רשמתי את כל דבריהם של הפילוסופים, אלא רק מה שהבנתי ושנראה לי חשוב וחדשני. אין כאן שום נאורה של עומק פילוסופי. עומק של קודש, אלא רק תיאור היסטורי קצר וצנוע כדי לסייע לאדם להבין מושגים פילוסופיים שנפגש בהם. זהו. תיאורי טיסה. לא יודע, מישהו. כל הספרים שלי, כמו שאומר הרמב״ם בהקדמת מורה נבוכים, מי שלא ימצא בו דבר שיועילהו, יחשבהו כאילו לא חובה. אז יש פה פילוסופים, אחר כך יש דיבר רושלי, וזה, יש תיאוריות, אמפיריציזם, אוניברסליזם, נומינליזם, רציונליזם, קונספטואליזם, אגנוסנטיזם, הוכחות למציאות השם. אז זה סיום שמעניין. ההוכחה הסיבתית קוסמולוגית, ההוכחה פיזיקות תיאולוגית, תלאולוגית, זה תיאולוגית, הוכחה תלאולוגית, הוכחה אונתולוגית, הוכחה מוסרית. ארבע הוכחות יש עוד. כל ההוכחות האלה אינן משכנעות אלא את המשוכנעים. וזה עד כאן. כלומר, לברר לאדם בצורה בהירה, מה שינוס בתוכו באופן. זהו, זה לא הרבה דפים. אז פה, כמה יש דפים? 600, 35 דפים. אז פה זכר הרקליטוס. יסוד האש. אני, יש לי עוד ספר אחד כזה, בקנה. אבל הקנה, יש מעצור בקנה. יתפתח המעצור. מה? על השתלשלות כל הפילוסופים. כולם. מההתחלה עד הסוף, ומה אנו אומרים עליהם. נכון? לא נכון. כן נכון? קצר ולעניין. לא. כן, כן, כתבתי בטיסה. אבל אני לא טס הרבה, אין לי זמן, אז זה תפוח. בערך חצי. אין לי זמן. טוב, ווס כתוב פה. רואים אנו את הבאים ראש נודה, והרואים לכם אוכלים מתאבים את הנשמה המתגלה בחי ומדבר. איך היא עומדת ואילומה? איך כותב הכוזרי? העניין האלוקי עומד ומצפה. איך נשמות הבנים כלות וכל באבות, ועודם הם בקטנותם, איך הנשמות העתידות עומדות בצביונם, ועתיד בכללו בשלל צבעיו הנהדרים, כמו חי וניצב לפנים. העתיד העליון הוא פה, הוא גנוז, אין חיזיון זה מקסם שעד. תגיד, חלומות, תקוות, אשרי המאמין, אלא ציפיית אלה. אין עבר, הווה, ועתיד, וכל הכיף. בניתת היש. הכל הוא
חיות אלוקית אחת, חיזיון חיים אחד. מה שהיה הוא שיהיה, ומה שנעשה הוא שיעשה, ומה שנעשה מכבר הוא מה שיעשה לעתיד, הולך הוא ונעשה בהווה תמיד ותחום. הכל זורק, הכל מתקדם, הכל חי, הכל שלם, הכל רענן, הכל מזהיר, כשהכל מוכר בחטיבה אחת, האחדות הכוללת. הרגש פרק, חטיבה, אחד מחמש יסודות, האחדות הכוללת. חמש יסודות, אחר כך בורות הקודש כערך ד', חמש יסודות מוסריים שנובעים לחמשת היסודות. כשהאורה מזהרת ומפלשת את אורה, לדע ולהודיע איך למקור הכל חי הכל. וזה כמובן תהליך ארוך, יכול להיות סבלנות של אלפי שנים, מיליונים שנים, מיליארדים שנים. איך הוא כותב מקום אחד הרב ז"ל? כאילו רשלנות. מה כל כך לאט? איך אומרים אשכנזים? השוטל. תזיז. סבלנות ארוכה. העתיד הוא כבר נמצא בהווה ובעבר. אבל יוצא לו לא כל זמן לצאת אליו. איך הוא נמצא? במגמה. יש גם אחר כך. הכל שוטף ושואף. שוטף זה כל הפילוסופים האלה. שואף, לא. לאן שואף? צריך לשאוף למשהו. יש דחיפה, זה מבין, יש משיכה, מגנט. בסוף יש מגנט שמושך. מי זה המגנט? ריבונו של עולם. טוב, הבנו קצת עד כאן היום. יכול להיות שזה אותו פירוש על הרב קוק. מה הוא אומר? מה ההפך? כמו שאומר המהר"ל, יחידת ידיעת ההפכים אחת. כדי התחלת נצח ישראל. לפעמים כדי להבין טוב משהו צריך להבין את ההפך. כדי להבין הבית צריך להבין רבה, רבה צריך להבין הבית. וכן הלאה וכן הלאה. טוב, כל זה, ההפך הוא לא... הוא מוכר. אורות הקודש ב' ש' ש' ע' עד כאן היום וחסדי השם Thank you.